טוב, אז אנחנו מתחילים שיעור 33.5. עכשיו יש לי חדשות טובות לכל הדורות הבאים. כל הסטודנטים יושבים ושומעים את ההקלטה הזאת וחושבים שיש להם 50 דקות של סבר. את הסרט הזאת אנחנו נגמור ב-30 דקות בגלל בעיות טכניות. עכשיו, המשך של שיעור 33. באמצע שיעור 33 אנחנו טיפלנו בבעיות מהסוג הזה. יש פה איזשהו גידול של חיידקים, חיידקים, כן? אז בתוך איזשהו פלטה כזאת, כן, של ג'לו. אז יש פה אוסף אחד, ופה יש אוסף אחר, ואוסף שלישי. אז הם גדלים שם באופן, כן, בלתי תלויים אחד בשני, ובאופן אקראי. אז זה האוסף הראשון, זה האוסף השני, זה האוסף השלישי, ואני לא יודע, כמה יהיו, כי מספר שגדלים פה זה די אקראי, אז מגיע סך כל עד אין. בכל אוסף כזה יש מספר של חיידקים. ואני רוצה לדעת כמה חיידקים יש לי, סך הכל. כן? אז איך אני אהיו? אומר את זה, אני אומר, פה יש לי X1, פה יש לי X2, פה יש לי X3, סך הכל אני רוצה לסכם כמה חיידקים יש. הסכום אקראי של משתנים מקרים אקראיים, ושאלה באופן כללי, איך מתפלג דבר כזה? אז ראינו בשיעור הקודם דרך אחד לגשת לזה, השתמשנו בפונקציות יוצרות מומנטים, ואחת הנוסחות הקריטיות שם בחישוב הייתה הנוסחה הקדושה הזאת, שתוחלת של X או של כל משתנה מקרי זה תוחלת של X בינתן Y. אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה מצד אחד בעיה בפני עצמה, איך להתייחס לדבר הזה, ומצד שני תרגיל בשימוש של הכלל הזה. אוקיי? לפני שנעשה את זה, אני רוצה להציג משהו שראינו פה ושם על שקפים במשך הקורס, אבל אף פעם לא עשינו. שהוא בעצמו דבר חשוב. זה מה שנקרא פונקציה יוצרת הסתברויות. Okay? והפונקציה יוצרת הסתברויות זה כמו פונקציה יוצרת מומנטים, תוחלת של משהו. אז אני לוקח משתנה מקרי, אני מסתכל על תוחלת של S בחזקת X. זה פונקציה יוצרת הסתברויות, ועוד מעט נראה למה. עכשיו, אני יכול ללכת לחשב דבר כזה, זה תוחלת של משהו, אז אנחנו יודעים כבר איך לחשב תוחלות, כסכומים או כאינטגרלים, אז אפשר לעשות את זה. מצד שני, הדבר הזה הוא לא רחוק מפונקציות יוצרת מומנטים. במובן הזה, אם אני במקום S כותב E בחזקת ln S, E בחזקת ln S זה S, okay? אז זה התוחלת של E בחזקת ln S בחזקת X. עכשיו, התוחלת של T בחזקת X זה פונקציית, מה שקראנו פונקציית יוצרת מומנטים, אז זה פונקציית יוצרת מומנטים בנקודה מסוימת. אוקיי?
ואז אם אני רוצה לחשב פונקציות יוצרת הסתברויות, למשל בבינומי, אני יכול לחשב את זה מההגדרה, או אני יכול להגיד בבינומי אני יודע מה זה פונקציות יוצרת מומנטים, כן? אז אני פשוט לוקח את פונקציות יוצרת מומנטים, בכל מקום שיש לי T אני כותב LAN S, ואז אני מקבל פונקציות יוצרת הסתברויות. אז פה היא בחזקת LAN S, זה רק S, אז זה פונקציות יוצרת הסתברויות של בינומי. אותו דבר פואסון, אותו דבר עם גיאומטרי, אני לוקח פונקציות יוצרת מומנטים, ואני לוקח אותם כי את זה כבר עשינו, כן? ואני מציב LAN S במקום T. לו היינו מתחילים עם פונקציות יוצרות הסתברות במקום פונקציות יוצרות מומנטים, אז היינו הולכים אחורה, כן? פונקציות יוצרות מומנטים ב-T זה פונקציות פונקציות יוצרות הסתברויות במקום אחר. זה לא כל כך משנה אם איזה מתחילים. אז אלו כמה דוגמאות. עכשיו, מה עושים עם הדבר הזה, ולמה קוראים לזה פונקציות יוצרת הסתברויות? כי איכשהו הדבר הזה גם מייצר מומנטים, כן? כי זה בעצם פונקציה יוצרת מומנטים איכשהו במקום אחר. אז בואו ניקח או נצמצם את הדיבור למקרים מאוד ספציפיים. הדבר הזה הוא יישומי כאשר מדובר על משתנים מקרים בדידים, כן? שמקבלים ערכים שליליים. כן? זה מתי זה יישומי. עכשיו, מה מוצאים מזה? עכשיו, הגדרה של פונקציות יוצרת הסתברויות, תוחלת של E בחזקת X, מה התוחלת של E בחזקת X? עכשיו נסתכל על ההגדרה. טוב, סכום S בחזקת K, ההסתברויות ש-X שווה ל-K. ההגדרה. נפתח את התור הזה, נתחיל F בחזקת S, סליחה, S בחזקת 0 זה 1, אז האיבר הראשון בסכום הזה זה הסתברות ש-X שווה ל-0, האיבר השני, S הסתברות שזה שווה ל-1, S בריבוע, הסתברות שווה ל-2 וכו'. אוקיי? עכשיו זה לא כזה ביג דיל, זה ישר מהגדרה. אבל ברגע שרואים את הנוסחה הזאת, רואים כל מיני דברים. למשל, כל פונקציה יוצרת הסתברויות בנקודה ב-S שווה ל-1, מציב פה S שווה ל-1, זה תוחלת של 1 בעצם. תוחלת של 1 זה 1. Okay. G בנקודה 0 זה תוחלת של 0 בחזקת X. עכשיו זה נראה בהתחלה כאילו זה 0, 0 בחזקת זה, X זה 0, אבל לא אם X שווה ל-0. X שווה ל-0, 0 בחזקת 0, זה בעייתי, כן? כל דבר בחזקת 0 הוא 1, אבל 0 בחזקת כל דבר הוא 0, אז עדיף לראות, בעצם לפתוח את הטור ולראות מה יש פה, אז זה מה שיש בתוך הטור, אם אני שם S שווה ל-0, אז בעצם הכל יורד לי חוץ מהאיבר הראשון. כך ש-G ב-0 זה הסתברות ש-X שווה ל-0. אוקיי? אם אני גוזר את הדבר, אוקיי, אז, נכון? סליחה, זה בכלל לא נכון. כן, רגע, אז בוא נשתקר פה. אז אם אני גוזר את העסק לפי S, אוקיי, גוזר את העסק לפי S, זה יורד לי, אז יש לי ההשתברות הזאת, פלוס S ההשתברות השני, וכולי. אני שם S שווה ל-0, כל מה שנשאר לי זה הסתברות ש-X שווה ל-1, כי לפני כל אלו יש לי S'ים. אז אם אני גוזר, שם S שווה ל-0, יש לי את ההסתברות ש-X שווה ל-1. אם אני שם S שווה ל-1 בנגזרת, okay, אז מה יהיה לי? יהיה לי הסתברות ש-X שווה ל-1, עכשיו אני גוזר את זה, מה אני מקבל? כשאני גוזר את זה, אני מקבל 2. S ב-1, S, ההסתברות הזאת, יהיה לי 2 ההסתברות הזאת. הדבר הבא, אני גוזר פעם אחת, ה-3 יורד לי, כפול ההסתברות ש-X שווה ל-3. הבא, ה-4 יורד לי, כן? טוב. אז מה שאני מקבל זה התוחלת, אז לא יודע למה יש פה מיו. מה שאני מקבל כאן,
זה מה שנקרא טעות נגררת. זה התוחלת של X. עכשיו, אם נמשיך את הסיפור, אם אני גוזר אין פעמים ושם S שווה ל-0, אז כל האיברים שיש להם חזקה קטנה מ-N יורדים לי לגמרי. יהיה לי N עצרת כפול ההשתברות ש-X שווה ל-N, וכל דבר אחר, כל החזקות היותר גדולות נעלמות כי זה S שווה ל-0. אז העמוד הזה בעצם מספר או מסביר למה זה נקרא פונקציה יוצרת השתברויות. כי אם אני גוזר, אני שם S שווה ל-0, אני מקבל השתברויות. עכשיו, אותו דבר, אם אני גוזר N פעמים, אני שם S שווה ל-1, אפשר לבדוק מפה. אז מה שמקבלים זה המומנט ה-N-י. עכשיו, זה מה שמקבלים מומנט N-י, זה לא מפתיע, כי אנחנו כבר יודעים שפונקציה יוצרת מומנטים מקבלים מומנטים. וזה בעצם הפונקציה יוצרת מומנטים במקום אחר. כן? עכשיו, פונקציה יוצרת מומנטים ב-0 מקבלים את המומנטים. אז פה זה יהיה פונקציה יוצרת מומנטים בלן S. כן? משהו כזה, אז לן S, שה-S שווה ל-1, לן S זה 0. כן? אז זה פונקציה יוצרת הסתברויות. עכשיו, למה הוא טוב? בואו נחזור לסיפור הזה של סכומים של מספר אקראי של משתנים מקרים. Okay. אז יש לי אוסף של משתנים מקרים, X1, 2, עד אין סוף, באופן כללי. הם כולם בלתי תלויים. יש לכל אחד אותו פונקציות יוצרת מומנטים. זאת אומרת, מדובר עכשיו על משתנים מקרים שמקבלים ערכים שלמים, okay? ולא שליליים. אני מסתכל על איזשהו משתנה מקרי N שהוא בלתי תלוי בכל האקסים האלו, ויש לו גם פונקציה יוצרת מומנטים שלו. כן, אז גם זה דבר שמקבל ערכים 0, 1 וכו'. כן, ואני מסכם. זה בדיוק הסיפור הזה עם החיידקים. אני רוצה לחשב איזשהו את ההתפלגות של הסכום הרנדומי הזה. אז דרך אחת לבדוק את ההתפלגות, זה להסתכל על פונקציות יוצרת השתברויות. זה בעצם ייתן לי על ידי נגזרות, זה ייתן לי את כל המומנטים, זה ייתן לי את כל ההשתברויות. Okay? עכשיו, יוצא שיש נוסחה די פשוטה, שאם אני רוצה לדעת מה זה פונקציות יוצרת מומנטים של הסכום הרנדומי הזה, זה איכשהו פונקציות יוצרת של פונקציות יוצרת. בואו נראה למה. פונקציה יוצרת הסתברויות של הסכום, זה תוחלת של S בחזקת הסכום, זה הגדרה. לא יודע בדיוק איך לחשב דבר כזה, אז אני קודם כל מתנה על הערך של N. כן? ואז אני מתנה על הערך של N, ואז יש לי תוחלת, זה תוחלת של תוחלת מותנית. כן? בוא נחשב מה יש בפנים. אם אני יודע בדיוק כמה דברים אני מסכם, לפני שדרשתי ש-N הוא בלתי תלוי בכל האקסים, אם אני יודע מה זה, לא, אני כותב את זה סתם כ-S בחזקת X1 פלוס X2 עד S, עד XN. תוחלת של מכפלה בגלל ההתלות עכשיו, אין בלתי תלוי בהכל, והאקסים בלתי תלויים בינם ועצמם. אז התוחלת של מכפלה, מכפלה של תוחלות. כל תוחלת פה זה פונקציה יוצרת הסתברויות של ה-X. כמה מהם יש? יש לי N. עכשיו, אם היה לי פה בפנים רק S, אז תוחלת של S בחזקת N זה פונקציה יוצרת הסתברויות של N בנקודה S. מה שיש לי בפנים זה כל הסיפור הזה. אוקיי? כן. אני, בוא נכתוב את זה. אני יודע שתוחלת של S בחזקת N, אוקיי, זה פונקציה יוצרת הסתברויות של N. מה יש לי בעצם שם? יש לי תוחלת של דבר אחר, GX של S בחזקת N. אז אני פשוט אומר, תראה, את זה אני קורא S. אז אני פשוט מציב פה.
אז זה ה-GN, ואני מציב במקום S מה שיש לי בפנים. אז זה פונקציה של פונקציה, ונראה איך הדבר עובד. המעבר מפה לפה? אם אתה נותן לי N. פספסתי משהו שם. אז אם אתה אומר לי N, מה זה N? אז יש לי פה מספר קבוע, כן? של חזקות. כן? זה קבוע עכשיו. אם זה קבוע, אז והכל בלתי תלוי בכל דבר, אז התוחלת של מכפלה זה מכפלה של תוחלות. כל תוחלת פה זה מה? זה פונקציית יוצרת השתברויות של X, ויש לי N שלהם. כן? לא, אבל אני מתנה על N. ברגע שאני מתנה על N, זה כאילו זה תוחלת רגילה, ו-N זה פרמטר עכשיו. כן? זה לא משתנה מקרי. ועכשיו אני מתנה על N, אז יש לי מספר מסוים, שזה N בינתיים, שבתוך המכפלה. כן? אז, כן. שאלה לגבי השקף הקודם, צריך לעצור שני. השקף הקודם, כן, אוקיי. את בדיוק מה קורה שם. כן? הזאת, של פונקציית יוצרת השתברויות של סכום, זה פונקציית יוצרת של פונקציית יוצרת. אז בואו נראה איך זה עובד. אז יוצא, תראה, אז יש לנו שתי התפלגויות בתוך הדוגמה. אז יוצא הוומבט שלנו וסופר מכוניות. אז הוא נשאר שם זמן מסוים, ובתוך שעה הוא סופר N מכוניות. אנחנו יודעים מספר המכוניות שהוומבט הזה סופר, הוא משתנה מקרי פואסוני, עם פרמטר מסוים, נגיד פרמטר למדה. Okay? בכל מכונית יש מספר מסוים של אנשים, בוא נגיד, ונניח שזה גיאומטרי. ומספר הילדים בכל אוטו, ידוע שזה גיאומטרי, כי בכל משפחה, אתה יודע, ממשיכים עד שיש להם הצלחה הראשונה, שכל אחד יכול להגדיר הצלחה כמו שהוא רוצה, בן או בת, ואז מספר הילדים בכל אוטו יהיה גיאומטרי. עכשיו השאלה, כמה ילדים הוא רואה סך הכל, אז זה סכום של מספר הילדים בכל אוטו, מספר אקראי של מכוניות. איך הדבר הזה מתפלק? פונקציות יוצרת השתברויות של הסכום, זה פונקציה של פונקציה. Okay? פונקציות יוצרת של גיאומטרי הוא פה, פונקציות יוצרת של פואסון פה. Okay? אז אני לוקח G של N, G של N זה E בחזקת מינוס למדה 1 מינוס S. כל מקום שהיה לי S, אני מכניס את פונקציה יוצרת של הגיאומטרי, וזה מה שנשאר. עכשיו אני מסתכל על דבר כזה, ושואל את עצמי על איזה התפלגות מדובר. אני בודק את הטבלה שלי, לא מוצא אותו, אז אין לו שם. אין לו שם. אז זה איזושהי מין התפלגות. עכשיו, מה טוב בחישור של פונקציה יוצרת מומנטים?
סליחה, פונקציה של השתברויות. אם עכשיו אני רוצה השתברות שמספר הילדים שהוא רואה סך הכל יהיה 10, מה אני צריך לעשות? אני צריך לקחת את הדבר הזה, אני צריך לגזור אותו 10 פעמים, ואני צריך לשים S שווה ל-0. עכשיו, זה נראה מסובך, אבל האמת היא שזה טריוויאלי. כי ברגע שיש לי פונקציה גרסיית השתברויות כאלו, אני מכניס אותו למחשב, לעשות חדווה סימבולית, אומרת, תגזור לי את זה 10 פעמים, שם S שווה ל-0, ויש לי את ההשתברות המתאימה. אם אני רוצה את ההשתברות שהסכום שווה ל-10. אם אני עושה את ההסתברות שהסכום שווה ל-12, אני גוזר 12 פעמים. אבל העובדה שאני יכול לחשב את פונקציית יוצאת ההסתברויות בצורה סגורה ובקלות, אני אומר שעכשיו על ידי חישובים עד כדי כך פשוטים שמחשב יכול לעשות אותם, אני יכול לחשב את כל ההסתברויות. כך שזה כלי יפה. ופה יש דוגמה עוד יותר יפה. משהו מאותו הסוג. מה שנקרא תהליך הסתעפות. הסיפור הוא כאן בציור. אני מתחיל בדור מספר 0 עם אדם אחד. שעה אחת. לאישה הזאת יש מספר בנות. בעצם זה רק נשים ובנות שחשוב פה. מספר אקראי של בנות. זה נותן לנו את הדור הראשון. כן? במקרה הזה יש שתי בנות. עכשיו, כל בת פה הולכת, מתחילה משפחה שלה, ומספר בנות במשפחה אקראי. אז פה יש שלוש בנות, פה יש שתי בנות. זה נותן את הדור השני. בדור השלישי, טוב, אז לבת הזאת יש בת אחת, פה אין בנות בכלל, פה יש שתי בנות. וכולי. וזה הדור השלישי. וכך זה ממשיך. עכשיו, מה שדי מעניין לדעת פה, זה מה קורה אחרי מספר מסוים של דורות. כן? אם אני יכול לתת לך מה ההתפלגות של מספר הבנות בכל משפחה, מה אני יכול להגיד על הדור ה-17? כן? כי זה לא כל כך ברור מה הולך פה, זה די מסובך. כן? עכשיו, בואו נסמן מה הולך כאן. X0 שווה ל-1 זה מספר בנות בדור 0. כן? לא בדור 1. אז בדור 0 יש לנו חווה. בדור ה-K, סליחה, אם אני בדור מספר N, ויש לי אישה מספר K, אז יש לה מספר בנות. ואני אגיד ש-YNK זה מספר הבנות לאישה מספר K בדור N. עכשיו, ההנחה פה מאחורי כל הסיפור, שהמשתנים מקרים האלו, שהם גדלי משפחה, הם יהיו בלתי תלויים. בלתי תלויים במשפחות אחרות באותו הדור, בלתי תלויים בכמה היו בדורות הקודמים, ובלתי תלויים בדורות הבאים. אז כל משפחה זה יחידה בלתי תלויה. מה שמעניין אותי זה מספר הבנות בדור ה-N. זה XN. שזה דבר די מסובך. עכשיו, המפתח, נקודות המפתח לשאלה הזאת, או לבעיה הזאת, זה לשים לב לדבר הבא. אם אני רוצה לדעת כמה בנות יש בדור ה-N פלוס 1, okay, אז מה אני צריך לסכם? אני צריך לסכם כמה לידות היו לכל הנשים שהיו בדור ה-N. אז אני צריך לסכם את גדלי המשפחה כמה פעמים, מ-1, או אולי מ-0 בעצם, זה תלוי, יכול להיות שיש 0 בדור ה-N, מ-0 עד מספר הנשים שיש בדור ה-N. עכשיו, אני סופר בכל, אני לא, אוקיי, אז ברגע שנותנים
ברגע שיש לידה, האמהות מתות. אז אני רק סופר כמה יש בכל דור ודור. אוקיי? למישהו שיש לו ילדים יודע שברגע שהילדים באים אתה יכול כבר לסגור את העסק, כן? זה כאילו נפטרת. לא, אבל גם אם אנחנו רוצים לספור כמה יש סך הכל בדור העני, אנחנו יכולים גם לסכם על N, אוקיי? אוקיי, אז בסיפור הזה מסתכלים על מספר הלידות בדור העני, ועכשיו זה מתקשר למה שמענו קודם, למה? כי זה סכום רנדומי של משתנים מקרים שהם שווי התפלגות. זה בדיוק כמו הסיפור הקודם, x1 פלוס x2 עד xn, כאשר xn לא היה ידוע. אוקיי? אז השאלה, מה יש לנו להגיד על התפלגות של הסכום הזה? של מספר בנות בדור העני. אז אמרתי, נקודת המפתח פה זה שמספר בדור n פלוס 1 זה סכום של מספר לידות לאמהות מדור n. אז בואו נכתוב gn לסמן את פונקציית יוצאת השתברויות של מספר לידות סך הכל בדור העני. g1, שזה מספר בדור הראשון, נגיד זה g. זה בעצם זה המידע הבסיסי. כן? כי זה שם מדובר על משפחה אחת. אז זה פונקציות יוצאות השתברויות של משפחה אחת. עכשיו, מה אני יכול להגיד על G... סליחה. עכשיו, היה לנו לפני שניים, שלושה שקפים. אם יש לי סכום של N משתנים מקריים בעלי אותו התפלגות, אז אמרנו, פונקציית יוצאת השתברות של סכום אקראי כזה, זה פונקציה של פונקציה יוצרת השתברויות. כן, פונקציה של פונקציה. Fn? Xn. Xn זה מספר לידות בדור העני. אוקיי, ואז מה אני יכול להגיד על Gn פלוס 1? Gn פלוס 1 זה פונקציה יוצרת השתברויות של הדור n פלוס 1. כמה יש בדור n פלוס 1? יש סכום כזה, זה סכום אקראי שם של משתנים מקרים. כמה יש בדור הזה? יש xn בדור הזה. אז אני מסכם xn משתנים מקרים. כן? כל אחד עם פונקציית יוצאת השתברויות g. אז זה מקביל לסיפור הזה. זה איך אני עובר עכשיו מהדור ה-ny לדור n פלוס 1. עכשיו g של xn זה מה שקראתי gn. אוקיי? אבל פה יש לי פונקציית יוצאת השתברויות של הדור n פלוס 1. אז זה כפונקציה של פונקציה, שזה של הדור העני. טוב, עכשיו אני ממשיך. אם זה נכון, אז בשלב הבא יש לי g, g של n, זה g של n מינוס 1 של g של g. ובאופן כללי, gn פלוס 1 של s זה g של g של g של g, n פעמים של s. כן? יש לי ריקורזיה כזאת, פונקציה של פונקציה של פונקציה, n פלוס 1 פעמים. ואז אם אני יודע מה זה פונקציה יוצרת של דור אחד, אז יש לי עכשיו ריקורזיה לתת לי פונקציה יוצרת לדור ה-ny. מפה לפה? סליחה? זה לזה. זה לזה. אוקיי. שורה השנייה, לחזור. כן, השורה השנייה בעצם באה מהשורה הזאת. אמרנו שאם יש לנו סכום של n דברים אקראיים, כן, אז פונקציית יוצאת השתברויות של סכום כזה, זה פונקציית יוצאת השתברויות של n, ואני מכניס בפנים פונקציית יוצרת של כל אחד ואחד. אוקיי? עכשיו, זה השורה הבאה. עכשיו, מה זה
gn פלוס 1, זה פונקציית יוצרת הסתברויות של הדבר הזה. עכשיו זה סכום אקראי, כן? של כמה דברים. אז ה-xn, כן? זה בעצם ה-n שלי, ה-n הזה. זה מספר משתנים שאני מסכם. Okay? מה ההתפלגות של כל אחד ואחד מהם? טוב, זה לפי פונקציית יוצרת הסתברויות של כל משפחה ומשפחה. עכשיו, השורה הרביעית זו השורה השנייה, השלישית, רק בכתיבה אחרת, ואז אני מיד רואה את האינדוקציה או ריקורסיה, ואז יש לי את הדבר הזה. עכשיו, זה גם דבר שאני יכול להכניס לתוך מחשב, ויכול לחשב לי את כל מה שאני רוצה. אבל פה יש חישוב אחד שאפשר לעשות, כן, בלי מחשב. למשל, מה התוחלת של מספר הלידות בדור ה-N? Okay. עכשיו, יש לי את פונקציית היוצרת, באופן כללי, של הדור ה-N, זה מה שקראנו GN של S. Okay. אם אני רוצה את התוחלת, אז אני צריך לגזור את הדבר הזה פעם אחת, ושם S שווה ל-1. כך מקבלים, כן, תוחלות מפונקציית יוצרות. עכשיו, מה בעצם אני צריך לגזור פה? אני צריך לגזור G של G של G של G של G, N פעמים. עכשיו, הדרך להסתכל על זה, זה להגיד, זה G של GN מינוס 1. Okay? אז זה פונקציה של פונקציה. מה זה נגזרת פונקציה של פונקציה? זה נגזרת של הפונקציה, G פסיק, במה שיש בפנים, מה שיש בפנים זה GN מינוס 1, כפול הנגזרת של מה שיש בפנים. הכל ב-S שווה ל-1. עכשיו, S שווה ל-1, ראינו שכל פונקציה יוצרת, לא משנה איזה, פונקציה יוצרת הסתברות, ב-S שווה ל-1 זה 1. זה רק סכום של הסתברויות. אז אני אשם S שווה ל-1, זה בעצם G פסיק בנקודה 1. G פסיק בנקודה 1 זה התוחלת של X בעצמו, של גודל משפחה. אז זה תוחלת של גודל משפחה. מה שנשאר פה, הנגזרת של פונקציית יוצרת של N מינוס 1 דורות בנקודה 1, זאת אומרת, זה התוחלת של XN מינוס 1. טוב, עכשיו ריקורסיבי, כן? אם זה נכון עבור תוחלת של XN, אז פה יש לי U כפול תוחלת של XN מינוס 2, שזה U כפול תוחלת של X מינוס 3, זאת אומרת, U בחזקת N, שזה די סביר, כן? זה אומר שאם אני מצפה לכל דור יש ממוצע, יש תוחלת של שני ילדים, אז בדור השני אני מצפה, התוחלת שלי הוא 2 בחזקת 2, בדור ה... כאן זה עולה גיאומטרי. 8 בדור השלישי, 16 בדור הרביעי וכו'. עכשיו זה, אחד, החישוב הזה הוא בין בערך 100 שנה, כן? וזה החישוב שהתחיל להדיג אנשים לפני 100 שנה, שראו שתהיה גידול אקספוננציאלי, כן, באוכלוסייה, והיו די בטוחים שבעוד 100 שנה לא יהיה מה לאכול. אז לא לקחו בחשבון שני דברים, כן? זה שאנשים די מצליחים להרוג אחד את השני, ולא לדבר על הייטק. אבל אפשר גם עכשיו להתחיל לחשב שנויות באותו הדרך, שנות לא הרבה יותר מסובכת לחשב, ומומנטים אחרים. זהו, ניקח הפסקה. נמשיך עם 34. לגבי המינוס אינסוף,